טוב, התרגלת כבר שאני פה? עוד לא. לאט. תתכונן. בסדר גמור. כן, בסדר? האמת? סבבה. בסדר גמור. הצטרפו אלינו שניים, הרב דוד סתיו, שיעזור לנו להבין דברים בעניינים הלכתיים, שתכף נשמע את רוצח ראש הממשלה מדבר עליהם בשיקולים שלו, ומשה פייגלין, שהיה עמד בראש זו ארצנו, שנתנו חלק משמעותי וגדול במחאה נגד אוסלו, ונמצא איתנו על הקו גם חיים רמון. שלום חיים. שלום, ברכות על ההצטרפות, אינון. תודה. אני פשוט מעצמת תקשורת. לאט לאט. חיים רמון ישמע יחד איתנו את הקטע הבא, אנחנו קצת נכניס את הדברים בקונטקסט, ונבקש לפני שנדבר איתכם באולפן לשמוע מה הוא אומר מחול, אז בואו ניגש ישר לקטע הבא, שהוא מדבר על הסיפור של תפיסת העולם, או למה הוא עשה את זה, מה הוא ניסה למנוע ומה הוא עשה, הנה. אני עשיתי את זה כדי לעצור את אוסלו. אני מנעתי את הרצף הטריטוריאלי. בעקבות זה לא קמה מדינה פלסטינית. אנשים שוכחים שהבחירות היו צריכות להיות בנובמבר 96. נותרה עוד שנה לבחירות. שבוע לפני היה בסקר בעיתון שוויון, 41-41. לא עשיתי את זה בגלל שהוא בוגד. עשיתי את זה כדי לעצור. אמרתי בחקירה הראשונה שהתכוונתי לשתק. התכוונתי לראות בעמוד השדרה ולשתק אותו. גם לפי דין רודף, אתה צריך לפגוע באחד מעבריו. טוב, חיים, עוד דברים שלא הקראנו פה, והוא אומר למקורביו, בין היתר זה שהוא עצר את התהליך הזה, כשהיה אמור לתת 92% מהשטח לערפת, ובעצם מה שהוא עשה, הוא הקדים את הבחירות, שהבחירות היו צריכות להיות שנה אחרי זה, ונתניהו עלה, ומי שעצר לדעתו באמת את אוסלו זה ברק, שאמר להם או הכל או כלום. כן, אבל הוא בהתחלה. הוא עוצר, נתניהו בוואי וברק אחרי זה. בסוף מי שעצר לטענתו זה ברק, שאמר להם או הכל או כלום ולהפסיק עם הפעימות, והוא מציין אותך, ואנחנו מעלים אותך בין היתר על הקו בגלל זה, כי הוא אומר חיים רמון מאוד כעס על ברק, כי הוא ידע שאפשר לתת להם יותר שטח, ואחרי זה זה יהיה בלתי הפיך, תגובתך לדברים. ראשית, הרוצח באמת הצליח. הוא היה אחד משלושת האנשים להבדיל אלפי הבדלות. הוא רצח, הוא בא מהפלג האנטי-דמוקרטי, מה שקרוי הגאולי, שהיה צרי שבא ומתוכו הוא צמח, והוא החליט לרצוח. אם הוא לא היה רוצח מתוך הגאולי, מתוך הקטע הגאולי, אנטי-דמוקרטי, אלים, מישהו אחר היה רוצח את רבין לצערי. והרצח הזה, מה שהוא עצר, הוא עצר רק דבר אחד בשלב המיידי. הוא עצר את מה שהיו אמור היה להיות הפעימה השלישית, שכאשר אוסלו א' זה הפעימה הראשונה, אוסלו ב' זה הפעימה השנייה, והפעימה השלישית שעליה דיברו בוואי. ובפעימה השלישית הזאת רבין, והיו לי שיחות איתו, רצה לדבר על סדר גודל שבעקבות שסיום הפעימה השלישית נגיע לאיזה סדר גודל של כ-60, אני מניח שזה היה נגמר בסביבות 95% מהשטח, ועל זה דרך אגב דיברו בוואי, וזה הסתיים בהרבה פחות, לא בוצע, ולאחר מכן היה צריך לעשות את הפעימה הרביעית, או את ה-FRD, Further Redeployment, ששם היה צריך להגיע לסדרי גודל של 80-85%, ולאחר מכן, רק שאני אסיים את הסדר, כי מתבלבלים, לדון על פתרון הקבע. זה מה שהיה צריך לעשות. הרוצח עשה שני דברים. אחד, הוא מנע את המשך התהליך כמעט המיידי אחרי אוסלו ב' לפעימה השלישית, ב', העובדה שהוא רצח את רבין הגדילה מאוד, לדעתי לפחות, את הסיכוי של ביבי לנצח, לכאורה במרכאות. היה לביבי יותר קל לנצח או פחות קשה לנצח את פרס מאשר את רבין לדעתי, כי רבין היה יותר ביטחוניסט והציבור היה נותן יותר אמון ברבין הביטחוניסט מאשר בפרס, שהיה נראה ביניהם יותר אחד שדיבר על השלום והנביא השלום, ובדי חלק הוא היה פנטזיונר, okay. לדעתי לא, אבל ככה הם ראו אותו. חיים רמון, תודה שהצטרפת. חיים, תודה רבה לך. תודה שהצטרפת אלינו מכול. תן לי לסיים, תן לי לסיים. כן, בבקשה, עוד משפט. הלו. כן, סיים. רק משפט. ואחר כך ביבי הפסיק את התהליך לפי הודעתו, וברק
הפסיק את התהליך כהשקפת עולם, הוא אמר אני לא עושה את הפעימה השלישית או הרביעית, כי אני רוצה הכל לא כלום, ועל זה היה בינינו עימות חריף, ולמעשה הוא הביא לקיצה של אוסלו, ולאחר מכן פרצה אינתיפאדה השנייה. חיים רמון, תודה. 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 משה פייגלין, יגאל עמיר שינה את ההיסטוריה? מה פתאום? האמת היא שבדברים הקודמים שהוא אמר, הוא לדעתי אמר דברים נכונים, עכשיו הוא דיבר שטויות. פשוט דיבר שטויות. חיים רמון אומר לך עכשיו, שמעת אותו? שהוא סיכל פעימה מאוד גדולה של עשרות אחוזים מהשטח. לא רק זה, זה לא הוא הקדים את הבחירות, פרס לא עשה את הפעימה, לא החזיר את חברון לפני הבחירות, ביבי עשה פעימות הרבה יותר קטנות, וברק אחרי זה עצר את הכל, אבל מעבר לזה, חיים רמון אמר משהו מאוד מעניין, ולדעתי גם מאוד נכון. הוא פגע במנהיג של השמאל, שהיה לו סיכוי יותר גדול לנצח את נתניהו, כי רבין היה ביטחוניסט, ורבין היה אנשים... פרס היה יותר קל לנתניהו לנצח. רבין היה מנהיג שיותר אנשים הצביעו לו מאשר לפרס. טוב, נתנו לו כמה דברים על זה. בבקשה. אני חולק על כל הדברים שנאמרו כאן, גם על ידי יגאל עמיר, גם על ידי חיים רמון וגם על ידיכם. בוא תתחיל על העניין ההיסטוריה, אם שינת ההיסטוריה או לא. אני הייתי שם, בחוד החנית של המאבק נגד הסכמי אוסלו, אני הקמתי את זוארצנו, מי שזוכר, חסמנו את כל הכבישים במדינה, מה לא עשינו כדי, כשידינו קשורות, מה לא עשינו כדי לעצור את ההסכמים הזוועתיים הללו והמדממים הללו, ובואו לא נשכח. בואו נזכיר לעצמנו רגע אחד מה ההסכמים האלו גבו מאיתנו עד היום, סדר גודל של 2,000 קורבנות, 10,000 פצועים, למעלה מטריליון שקל הוצאות, סיבכו את מדינת ישראל בצורה מטורפת, נעזוב רגע אחד את כל הדברים האלה בצד, זה חשוב אבל בכל זאת, כשמדברים על הסכמי אוסלו, להבין על מה אנחנו מדברים כאן. רגע לאחר הרצח המתועב של יגאל עמיר, לא ניתן היה יותר להתנגד לשום דבר, שום התנגדות. סיכו הנסיגות. רגע אחר. הוא אומר לך, אני עצרתי את הנסיגות. לא נכון? זה פשוט לא נכון, פשוט לא נכון. חבר'ה, לא הייתה מתנה יותר גדולה להסכמי אוסלו ולהתנגדות להסכמי אוסלו ממה שעשה יגאל עמיר. לא הייתה מתנה יותר גדולה, לכן באו כל תיאוריות הקונספירציה נכונות או לא נכונות, כי ברור לחלוטין את מי הרצח הזה שרש. משה, ימין אומר את זה כל הזמן, ודוד סתיו לשנייה זה מאוד חשוב, ודוד סתיו מעניין שנייה. לגמרי, אני אסיים לכם שני דברים. ראשית כל, מיד אחרי הפעימה של עזה ויריחו, אחרי הרצח, היה הפעימה השנייה של בית לחם, וכל הערים, כל הערים, זה עבר באפעוף, אף אחד לא יעיז להפגין. והפעימה השלישית הופסקה. רגע. קודם כל, הפעימה השנייה, נכון. של כל הערים הגדולות, נכון. זה עבר בשקט, אף אחד לא יעיז להרים יד. נכון. שניים, כל מי שזוכר, אני הייתי אז, ואני חושב שמי שכאן מבוגר קצת זוכר את זה, הסקרים של ערב הרצח, הראו יתרון עצום. לא, הוא אומר, הוא אמר פה מקודם, שבוע לפני הרצח היה... יותר גזוק, אומרים ביידיש. הסקרים שלפני הרצח הראו יתרון של 10 מנדטים לנתניהו. אנחנו בדקנו את זה וזה היה נכון. הסקר הזה שבוע לפני 41, תקו 41. תבדוק את רצף הסקרים. חודש אחרי הרצח, נתניהו היה ב-18 ופרס היה ב-40. אם לא היה פיגועי הטרור הנוראיים שבאו אחר כך והזנו את המצב לטובת נתניהו, ברור הוא שינה את ההיסטוריה או לא? חד משמעית, חילול השם. חוץ מחילול השם ברור. אבל משה ודוד, משה, הוא שינה את ההיסטוריה במובן הזה, שהוא גרם לאלפי בחורים ובחורות דוקשות להוריד את הכיפה. באמת יש פה את הדבר הכי חשוב לומר, כי השאלה היא לא העבר, כל הוויכוחים של היה עתיד. אוסלו נמשך עד לרגע זה. עם כל הכבוד, נכון, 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 מה אתה רוצה להחזיר את זה עכשיו אחורה? מה, היה חומת מגן? אתם שאלתם אותי, האם יגאל עמיר עצר את אוסלו? יגאל עמיר לא עצר את אוסלו, לא רק שהוא לא עצר את אוסלו, אלא שמי שעומד בראש מה שמכונה הימין הכי קיצוני, תקרא לזה, נפתלי בנט, מדבר בשפה של אוסלו, שטחי A, שטחי B, שטחי C, כן אוטונומיה, לא אוטונומיה. אבל הוא הוריד את המנהיג של השמאל. בוא נפגע, הוא רצח את המנהיג של השמאל. מה הקשר? השמאל היה יכול לנצח. הוא בכך נתן צ'ק פתוח. בוא נשאל אותך, יריב, אולי דווקא אתה תסכים איתנו. גם דערב סתיו וגם משה מסרבים להגיד שביטול הפעימה השלישית שינה פה את ההיסטוריה ביצירת הרצף וגוש מאוד גדול של מדינה פלסטינית. אני שואל אותך, יריב, האם יגאל עמיר שינה את ההיסטוריה?
חד משמעית כן, הוא שינה את ההיסטוריה, מכיוון שהוא רצח את ראש הממשלה שהוביל תהליך, ואם לא היה הרצח, היינו נמצאים היום במציאות אחרת. ושמאשימים את אוסלו בהרוגים, אני מאשים את יגאל עמיר בהרוגים. כי בגלל יגאל עמיר תהליך השלום נתקע, ובגלל יגאל עמיר אנחנו סופרים הרוגים מאז. וזה לא אוסלו. או לכל הפחות, אני עכשיו... לא מסכים איתך, אבל לכל הפחות הוא לא שינה את זה, הייתה אינטיפאדה, ונרצחו מלא יהודים, את זה הוא לא שינה. הייתה אינטיפאדה אחרי, אבל אני רוצה להזכיר עוד דבר שצריך לומר אותו, במיוחד בערב הזה, בין היתר הוא גם שינה את ההיסטוריה הפרטית של משפחת רבין, כן, האיש הזה גם לקח חיים, אני מקווה שזה אנחנו כולנו מסכימים, גם את זה צריך לומר פה היום. על זה אנחנו מדברים, אבל נשאר אתכם, אתם שלושתכם לא מצליחים לענות לי, על הפעימה השלישית, פייגלין או שיש לו זיכרון קצר, או שיש לו איזה רומנטיזציה, אבל מה היה הקמפיין של נתניהו אחר כך מול פרס? זה היה על כלכלה, זה היה על הסייעת שלישית, זה היה על אוסלו, והיה מותר לבקר את אוסלו, ונתניהו נכנס בפרס ונכנס בערפת כאילו אין מחר. בעניין, אני לא מבין ולכן... איך דבר כזה לא משנה את ההיסטוריה. רוצח ראש ממשלה, לא שינה... מה השאלה? אבל הם לא יכולים להתייחס. לא, הם לא להתייחס ואומר שינה באבוע. שלושתם, זה מעניין מאוד. ניסיתי עם שלושתכם. הוא אומר שהוא כן משי שינה את ההיסטוריה. אני בעניין הזה מסכים עם הרוצח. אני מדבר על הפעימה, על הפעימה השלישית, שגם משה לא קיבלתי ממנו תשובה. יגאל עמיר טוען שהוא מנע את יצירת הרצף הטריטוריאלי שאפשר אחרי זה את חומת מגן. בהקמת מדינה פלסטינית. נכון או לא נכון? אתה רוצה תשובה? כן. בוודאי כך. אני מתייחס להסכמי אוסלו כדבר הרבה הרבה יותר רחב מאשר פעימה כזו או אחרת. היו עוד שחקנים במשחק הזה של אוסלו, כמו ערפאת יימח שמו למשל, שעשה קצת בעיות ועיכובים בהסכמי אוסלו. בתמונה הכוללת, כל עם ישראל היום, גם נציגי הימין, גם נציגי השמאל, גם נתניהו, גם גבאי לפיד, כולם מדברים על מה? על שתי מדינות לשני עמים. לא נחמה, איזה שתי מדינות לשני עמים? סליחה, מי מדבר על שתי מדינות לשני עמים? אינון, מה זה נאום? מה זה נאום? מה זה נאום בר אילן לזה? איזה שתי מדינות? מי מדבר על שתי מדינות? בנימין נתניהו מדבר על שתי מדינות לשני עמים. אבל מה עושים בשטח? אנחנו, את מי אנחנו מרמים? אנחנו מתרחקים מהפתרון הזה, לא מתרחקים אליי. לא, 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 לא. אתה לא יכול לשאול לי שאלה, ואז להגיד לי, אתה לא עונה לי. אתה צודק. יש לך משפט. סליחה, עם כל הכבוד. בנימין נתניהו מדבר אוסלו אידית גמורה, גם בנט. זאת אומרת שהוא לא עצר את אוסלו, תפסיקו בבל במה. אוסלו נמשך. טוב, אני רוצה לעבור, אנחנו, סליחה, אני צריך לדבר יותר בשיתוף. אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא, וזה הנושא ההלכתי הדתי. בואו נשמע את הקטע, אני אוסיף עוד כמה דברים שלא הקלטנו ממה שהוא אמר למקורבים שלו, ונשאל אותך... עכשיו, אפשר לתת לך טיפ. אנחנו עכשיו עומדים לפסוע על הצוק, אתה מבין? אנחנו עלולים ליפול מהמצוק, תיזהר. בסדר. תיזהר. בסדר, בוא נשמע, בוא נשמע. תודה אגב. מבחינתי, מסירת ארץ ישראל לגויים, זה חילול השם שאין כמותו. מה זה רודף? זה למנוע. לכן לא צריך סנהדרין ולא בית משפט. אתה רואה מישהו שרודף אחרי החבר שלך עם סכין, מותר לך לראות בו כדי לעצור אותו. זה לא עונש. אחרי שהוא הרג, אסור לך לפגוע בו. רב לא יכול לפסוק בדבר כזה. טוב, אז קודם כל הוא לא התייעץ עם רבנים, שזה דבר אחד. דבר שני, הוא אומר, מבחינתי מסירת ארץ ישראל לגויים, כשאף אחד לא עושה שום דבר וכולם יושבים בשקט, זה חילול השם שאין כמותו. ועוד דבר, הוא מצטט את הרמב״ם, הוא אומר, הרמב״ם אומר במפורש, מי שיוחזק למסור ישראל או שטחי ישראל לידי הגויים, כל הקודם להורגו זוכה. הרב, אתה מכיר את הרמב״ם, אתה מכיר פסוקים, כל ההתנהלות הדתית שלו, כלומר, כל זה שהוא לבד קורא את הרמב״ם ומחליט על דעת עצמו לעשות את הדבר הזה. תן לנו קצת פה, תעשה לנו קצת מורה נבוכים. תראו, מה שקורה כאן זה פשוט, אנחנו רואים לנגד עינינו מה קורה כשנער קטן, שלא מבין כלום בתורה, אבל פשוט לא מבין כלום, עושה דין לעצמו ועושה חילול השם נוראי. אז בואו רק נעשה סדר על מה דיבר הרמב״ם. הרמב״ם דיבר על מצב שבו כאשר יש אדם פרטי, חי בפולין, ברוסיה, הולך ומלשין, מוסר רכוש ישראלי או מוסר יהודי אל הממלכה של הגויים, אז אנחנו אומרים, זה נקרא מה שנקרא מויסר, אדם כזה באמת ההלכה דנה אותו בחומרה רבה והכילה עליו דינים של רודף במקרים מסוימים. אבל עשו לו דין מויסר לרבין, ודין רודף. שנייה, ינון, תרשה לי, שנייה אחת. כשמדינה ישראלית, אנחנו אוהבים את המדיניות שלה או לא אוהבים את המדיניות שלה, כשממשלה הריבונית מחליטה שהיא רוצה לוותר על שטחים, זאת זכותה. יכול להיות שהיא לא עושה בסדר, יכול להיות שכן עושה בסדר, אבל בשביל זה היא נבחרה כדי לנהל מדינה. אין כזה דבר שלמלך ישראל שקיבל רשות
שלטונית על מדינת ישראל, שהוא איננו יכול להחליט מהם הצעדים הטקטיים או האסטרטגיים שהוא נוקט בהם למען ביטחונה של מדינת ישראל. שלמה המלך יכול למסור 20 ערים לחירם מלך צור. בשביל עצים לבית המקדש. בשביל עצים או בשביל שיקולים אחרים, ואף אחד לא יגיד שהוא מוסר. אז איך אתה מסביר את הדבר הזה? כלומר, שהוא נותן פה איזה הצדקות תורניות או הלכתיות... איך אתה מסביר, איך זה נראה לך? יהודה המורי ורבי היה אומר, שמי שקורא את התורה לא כהלכה, יש פסוק בתורה שאומר, והיית משוגע. נכון שהפסוק אומר, והיית משוגע ממראה עיניך. אבל אדם שלא יודע לקרוא, גם יכול לחשוב שיש ציווי מהתורה להיות משוגע. צריך להבין, עולם ההלכה הוא עולם של כללים ועקרונות, וברגע שילד קטן מורה הלכה בפני כל גדולי הדור, מכל הכיוונים ומכל הזרמים, ועושה משהו שאין לו אח ורע, צריך להבין שזה חילול השם, ומגלה פנים בתורה שלא כהלכה, פייגלין, מה אתה אומר על דברים של הרב סתיו? איסוס בעניין. מסכים כל מילה. יריב, אתה שומע פה את הרב סתיו, אתה שומע את משה פייגלין, שלפני זה שדיברנו על הסתה, אתה אמרת על האווירה, אם יש בן אדם שאחראי על ההסתה הזאת, זה משה פייגלין עמד בראש זה ארצנו. מסכים עם דוד סתיו בכל דבר. לא רק זה, הוא אומר, תקשיב, יש פה דבר מדהים. הוא עצמו אומר, לא התייעצתי עם רב. איזה יהודי לא מתייעץ? איזה יהודי דתי לא מתייעץ עם רב? ינון ורצח. ינון, הכדור, אני כבר בבולה מול השעה. סליחה, בבקשה. אומרים לך, אני חושב שהרב דוד סתיו דיבר בכנות. משה פייגלין הוא לא איש שפוחד להגיד את האמת שלו. אבל למה אתה אומר שאני אחראי להסתה? רגע, רגע. לא, מבחינת יריבו פניים, שהוא דיבר לפני זה בית הראשון. עכשיו אני שואל אותך, אולי אתה שומע את האנשים האלה, ואתה שומע את יגאל עמיר, אולי יש סיכוי שתגיד, רגע, יכול להיות שאנשים האלה דיברו בצורה מאוד נחרצת נגד הסכמי אוסלו, אבל איש מהציבור הזה לא רוצה שירצחו ראש ממשלה. חלילה. קודם כל אני משוכנע שרוב מוחלט של הציבור הימני, כולל הציבור הציוני דתי, לא רצה בדבר הזה. אבל בסוף זה לא שאלה רק אם אתה רוצה, לפעמים קוראים דברים שאתה תורם להם, גם כשאתה לא רוצה שהם יקרו. אבל אני רוצה לומר משהו אחד. הדברים של יגאל עמיר מזכירים לי קצת גם את הדברים של אנשי המחתרת היהודית. והם לא היו איזה אנשים סערורים, אני לא חושב שגם הוקיעו אותם מכל שדרות החברה הישראלית, בטח לא מהציונות הדתית. אתה משווה בין המעשים? גם, בוודאי, הם ניסו לקחת חיים. אמנם של ערבים, אבל ניסו לקחת חיים. זאת אומרת שיש כאן דפוס, ואני שמח על הדברים של הרב סתיו, אבל אולי הם לא נאמרים מספיק, ואולי קל להגיד אותם היום. רגע, שנייה. לא נאמרים מספיק? אולי קל, אני אגיד לכם. קל להגיד אותם. כאשר אין שום איום ושהכל בסדר. ביום שיורו על פינוי חברון, האם כולם יתייצבו ויגידו, אנחנו אבלים, אנחנו שמים סק על הראש, לא, אנחנו לא מקדים, את הפינוי הזה. ננסה למנוע, לא. אבל נציית כמו בוא, שעשינו בהתנקות. כולם אומרים את זה, אבל אנחנו ננסה למנוע. זאת בעיניי השאלה לפתחה של הגישות חברות. עדיין זאת הדוקרות הבוטה לנו של איפור. אני חייב לפני שאנחנו ממשיכים לא לשאול את הרב סתיו, ברשותך, פייגלין. אבל אתה דיברת על הדין מוסר ודין רודף. אני לא מבין מה הקשר. אני רוצ אבל היו אנשים שעשו פולסא דנורה ודין מוסר ודין רודף. למרות ששוב, אתה יודע, אנחנו מסתבכים פה, כי הוא בעצמו אומר, ניסיתי שנה קודם, אז מה זה רלוונטי בכלל? הוא עשה לפני הדברים האלה, נו, אתה המשיך את הנרטיב השקרי, באמת. הרב יעקב אריאל כתב מאמר, כמה חודשים לפני הרצח, הוא כתב מאמר, למה אין דין רודף על ראש הממשלה? כלומר, כיוון שהיו קולות, אני לא יכול להגיד שלא היה קולות בצדדים שהשמיעו יבשות כאלה ואחרות. הרב יעקב אריאל, שהוא ודאי הסמכות העליונה, אני חושב, בעולם ההלכתי של הציונות הדתית, הוריד את הנושא מסדר היום, אמר, רבותיי, זה לא במגרש, אנחנו יכולים להיות בעד, יכולים להיות נגד מה שראש הממשלה עושה, זה לא שייך לשיח של דיני רודף. ונדמה לי שברגע שהוא אמר את זה, הנושא הזה ירד מסדר היום, אני לא נכנס עכשיו לרמת ההפגנות ולרמת האלימות המילולית שהייתה, זה נושא אחר שצריך לדון בו. אני חושב שנושא ההלכה צריך לרדת מסדר היום. אוקיי. א', תודה שהגעתם, חלקכם נשארים פה. אוקיי. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. טוב, חזרנו, פרק אחרון, שבו ננסה קצת להיכנס לראש של הרוצח. חזרו אלינו עדי מינץ, לשעבר מנכ״ל מועצת יש"ע, ומנחם לנדאו, לשעבר בכיר בשב"כ, שגם היה במה שנקרא המחלקה היהודית, או הלא ערבית, חטיבה, יחידה, או whatever. העובדה. אני אקריא קטע שלא הכנסנו, ואז נשמע, ואולי נוסיף. הוא אומר, אף אחד לא נכנס לראש שלי, הוא חושב במקומי, למה שבן אדם שיש לו הכל, ילך ויזרוק את החיים שלו? זה לא שהייתי מישהו מתוסבך, מי שהכיר אותי באוניברסיטה בכלל לא היה מעלה על דעתו שאני אעשה כזה דבר. אני לא אחזר. בוא נשמע עוד קטע שהוא אומר. במשך 3 שנים ניהלתי את המחאה נגד אוסלו. התקשורת הייתה הומוגנית לחלוטין.
הם ניסו להמית מכל המחאה אחרי הסכם אוסלו ב'. בעצם הפסיקו המחאות, אנשים נכנסו לייאוש. האנשים היו, נכנסו לייאוש, עוד קטע שאני יכול לקרוא שהוא אומר למקורביו, המצחיק הוא שבזמן שעשינו את ההפגנות לא סיקרו אותן בכלל, רק אחרי ההתנתקות פתאום שיחזרו אחורה ואמרו, תראו איזה הסתה הייתה, זה היה רטרואקטיבי, מה שגרם לי לעשות זו השתיקה שהייתה אחרי הסכם אוסלו ב', בעצם הפסיקו המחאות, זה תכף נשאל אותך פייגלין אם זה נכון עובדתית, אנשים נכנסו לייאוש, הפסיקו הפגנות, הפסיקו הכל, כל עוד היו הפגנות לא הייתי עושה את זה, כל עוד הייתי רואה שיש מחאה אמיתית, אם הייתי חושב שאפשר לעשות את זה בצורה אחרת הייתי עושה, אבל הציבור היה מיואש. בוא נתחיל איתך מנחם לנדון, יש פה כישלון, קודם כל כישלון של השבק, אבל היא שאלה אם אפשר בכלל להיכנס לבן אדם שלא מתייעץ עם רבנים, שלא מתייעץ עם קצינים, שאומר על עצמו שהוא קרא לבד בבית ומחליט לעשות את זה, או שיש פה פספור, כאילו איך אתה מסביר את זה? תראה, במבחן התוצאה זה שלא עלו עליו זה פספוס, על זה אין ויכוח. מצד שני, אני בא ואומר שאף אחד לא יחשוב לרגע שהשב"כ זה חברת ביטוח שיש לו 100% הצלחות. דרך אגב, פיגוע שמתבצע, גם אם אחר כך תופסים את החוליה שביצעה את הפיגוע, זה חצי הצלחה. כי החוכמה היא למנוע. יש משהו ספציפית ממה שאתה שומע שהוא אומר שאתה מבין למה לא הצליחו לעלות עליו? תראה... היו דיוני הפקת לקחים בשירות, ניסו לסגור פינות, אני מניח שהפיקו לקחים, לא מניח, יודע, אבל כן, גם במצבים כאלה לפעמים פה ושם יש פספוס. בואו לא נשכח שאנחנו מדברים בתקופה שהוא לא היחידי שהתבטא בצורה שהוא התבטא, היו אלפים. עכשיו, אתה יכול לקחת כל האלפים, אבל אם לך... ראיות, אז הוא יבוא ויגיד לך, אוקיי, גם על הבן שלי, אם הוא לא אוכל, אני מאיים, אני ארוג אותך. פייגלין, אתה הובלת שם, אתה היית מראשי המחאה אז, נגד קור אוסלו וכל... בזו ארצנו, כן. בזו ארצנו. העלית על דעתך שאני הייתי שם גם כמפגין פשוט... ואתה העלית על דעתך? אני העלתי על דעתי, אבל אני לא הייתי, לא עמדתי בראש זו ארצנו. נכון, אני הלכתי לשבק. אבל אני רוצה... שמעון הלך לשבק והזהיר את השבק, שיכול להיות... נכון, וקרו לי לחקירה שבועיים אחרי זה למגרש הרוסים. גם ראש השבק אמר כמה שבועיים או שלושה לפני, הוא הזהיר שזה עלול לקרות. אם הוא הזהיר את זה, למה הוא לא יודעת שיהיה לך לפת מגן, אבל לא משנה, אפוד. אבל פייגלין, העלית על דעתך בחום שהיה, הייתה אנרגיה מאוד חזקה, שמישהו עלול לעשות כזה מעשה? לשנייה לא. שום דבר, לא דיבורים, לא קריאות, לא... אולי הייתי תמים. אבל לא העליתי על הדבר הזה על דעתי. אתה יודע מה, אני גם לא הייתי תמים. כי אני חושב שיגאל עמיר הוא פסיכופת שבאמת אי אפשר להעלות את זה על הדעת. אני ניהלתי מאבק לא אלים, במוצהר. קראתי לאנשים לצאת עם ידיים קשורות. אני מעולם לא אמרתי מילה רע על רע כולל. אתה יודע, ניסו לומר לי במשפט שהיה לי, אז ניסו להאשים אותי, לקשור אותי להסתה. אז אמרו, פייגלין קרא לרבין רוצח. אפשר לחשוב כמה זה נורא, אבל זה פשוט לא היה נכון. אז ניסו למחוק את זה מכתב האישום. כלומר, אפילו את זה לא היה. אבל תתפלא, עם הדברים שאמר עכשיו יגאל עמיר, אני מאוד מאוד מזדהה. זה מאוד נכון. מה? עם הדברים הקודמים תקחתי אותו קשות. מה, על התקשורת שהייתה הומוגנית? מה שאמר עכשיו זה כל כך מדויק, זה בדיוק מה שהיה. תסביר, בבקשה. בדיעבד התברר לי, וגם כתבתי את זה בספר שלי, שמי שלפחות עיכב את רצח רבין, הייתי אני. מדוע? משום שכל עוד היו הפגנות, הוא נשאר בבית. אבל מה קרה? אנחנו יצאנו באוגוסט 95, ואזרחי ישראל נענו לקריאה שלנו. תנועה לא מוכרת, אנשים לא מוכרים, שכן ממול לא יודע איך קוראים לי בכלל. רק מראה כמה לא דמוקרטי היה המהלך הזה של אוסלו, במהותו, לא בטכניקה שלו, במהותו. דרס את רצונו של הציבור שבחר ברבין, אני כמעט בחרתי ברבין, אוקיי? ויצאו וחסמו את כל המדינה. כל המדינה נעצרה לקריאה של תנועה חדשה לא מוכרת זו ארצנו. תראה איזה עוצמות היו כאן. מה הייתה התגובה של ממשלה שבמהותה היא לא דמוקרטית מול אי-ציות אזרחי שהוא מבחן אילאי לדמוקרטיה? התגובה הייתה אלימות קשה ביותר. וכשהמוצא האחרון של האזרח האחראי נגמר, מול מציאות לא דמוקרטית שכזו מטוטה מהמגרש, אז המגרש מתפנה ליגאל עמיר, וזה בדיוק מה שהוא אמר שקרה. כן, ואגב, הוא גם מציין את העניין של התקשורת, שהייתה מאוד מאוד הומוגנית, ומאוד מאוד בעד אוסלו. עדי, משפט אחרון ואנחנו מסיימים. אני אספר סיפור קצר, איך השב"כ כן
הפיק איזה שהם לקחים. הייתה הפגנה חריפה, חריפה מאוד ש, שמועצת יש"ע הרימה ב-2002, אני חושב, לפני חומת מגן. ומילינו את כיכר ציון, ומתקשר אליי ראש השב"כ דאז, אבי דיכטר, ואומר לי, תשמע, מגיעים ארונות מתים בדרך. אם אתה יכול לעצור את זה, אני אשמח. אמרתי לו, תעצור את זה אתה. אומר לי, תעצור את זה אתה. שלחתי קבוצה של חבר'ה, והם עצרו אותם, לא אגיד מי בדיוק ארגן את ארונות המתים האלה, אבל היה ברור לנו אז שמעשה כזה יצית את התקשורת. התקשורת, באותה תקופה, בעיקר בתקופה הזאת של זה, פעלה ביחד עם רבין לדרוס את הימין. צריך להבין את זה. ברור. המהלך הזה של הדריסה הזאת פגע בנו כציבור בצורה אנושה, והפך אותנו לפחד, לאנשים שמפוחדים, שאומרים, אוקיי, אין שום יכולת דמוקרטית לפעול כנגד מעשים מהסוג הזה. זה המשיך אחרי זה, גם אחרי זה לקראת ההתנתקות. גם לקראת ההתנתקות, סיפור כפר מימון, פנייה שלנו לייצר מצב אחר, ולאפשר... לא אפשרו לנו, הדריסה של התקשורת הייתה נוראית כבר אז. יש עוד הרבה על מה לדבר, אבל תודה רבה לכם.